נקרא, את יכולה להזיז את האוטו בבקשה? לא. מה לא? זה חניה של, מה יפה בזה? את חונה בצורה כזאת שאין, כן. מה קורה? למה אין פלאש? יש. שכחתי להוציא אותו. בואי רגע, בואי. צריך לשאול אותך כמה שאלות קטנות. בואי תסביר לי מה את עושה פה עם שמוליק תייר. אז ככה. אנחנו, למעשה זה סודי. כן. בבקשה. כן, שמוליק. מה אני קשור? לא יודע, היא אמרה לי, מה אתם עושים פה ביחד? אתם יוצאים ביחד? אבל יקרה. מה זה הנחש הזה? אימא לב. אני חושב שזה חיה סקסית. וואו. מה לך בין הנחש הזה? 2.5 מטר. וואו. מה, אתה שם את זה עליה? רגע, לפני ששמים עליה את הנחש, אני אסביר רק איזשהו משהו בכל זאת, אתה מצלם את זה. זה לא משהו. אורית? כן. יש לה משימה כרגע, היא צריכה תוך חצי דקה. כן. ברגע ששמים עליה את הנחש. להפשיט את הנחש? לא להפשיט אותו, אני לא אגיד בדיוק. את כל התיאור של מה שצריך גרפי, וואי, זה כבר ממש לכם פה, היא צריכה ללקק אותו. אוקיי, זה משימה מתוך מה? פה, אורית, איפה צריכה ללקק אותו? בלשון. וואי וואי וואי. חצי דקה, אוקיי? רגע, חכה. חצי דקה התחילה. קודם ש... לא! מה לא? יש לך 20 שניות. נו! יואו! זאת אורית פוקס, אתה יודע. יואו! מה היא מקבלת על זה? מה היא מקבלת על זה, שמוליק? זה אני לא יכול לגלות כרגע. זה סודי. שיואו, למה ליקקה אורית פוקס את הנחש? נראה לי הנחש מתרגש יותר ממך, כפרה עליי. הוא לא... זה נחש חרסו. כן. וואי וואי, תניחי את השם. נחש חרסו. חנק? תראי, תראי, הוא לא עוזב לה, הוא... נראה לי את חונקת אותו, כפרה. יאללה. באמת? הייתי מאוד מאוד פעיל בצ'אטה. וואלה. ב-103. או, ימי הצ'אטה, עליזים. איך קוראים לו? טמטם. פמטם? זה זכר? רגע, נורא נורא אני מתכוונת. תן לי תמונה אחת ככה, אחד כזה. יש חבר'ה שעד היום בקשר איתי. כן? כן. רגע, הוא נורא מחושש. אמר לי, אוקיי. מה, זה נחש חנק. נראה לך ש... זה חיות. כן? הוא חונק? לא. וואו, אתה יודע שזה חיה סקסית? נכון, נורא סקסי, אבל לא הייתי חונה כי צריכים להאכיל אותם בעכברים. נכון, זה צער בעלי חיים. יש לי כלב מטז, יש לי חלום על הדגים, יש לי קרישונים. וואי, וואי. וואי, איזה תמונה. באחד ה... נחשת את הציצי! הוא מצחי! תפוס אותו! תפוס אותו, תוציא אותו! אוי, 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 זה לא קרה, זה לא קרה. יואו, איזה תמונה. נחש את הציצי. גם אני קיבלתי הקשה מהנחש. וואי, איזה נחש מטורף.